ingoma amangala hey ingoma macapuera ingoma macapuera amangala hey חשבתי ששמעתי קול של קוף היי ילדים מה קורה אתם יודעים בקפוארה יש המון תנועות מעולם החיות רוצים ללמוד תנועות של חיות מתחילים קפוארה לומדים מהמאסטר בואו נשחק קפוארה ונלמד תרגילים בואו נתאמן קפוארה גם אתם יכולים אז פיתחו את המסך כי אנחנו מתחילים חיה הראשונה חיה שהולכת על ארבע וקוראים לה בג'ונגל מלך החיות מי יודע איזה חיה זאת? נכון, האריה אז בואו נרד על ארבע ונתקדם כמו אריה. אני על ארבע כמו אריה. אריה גדול, מפחיד כזה. אריה צועד, מוכן לקרב. עוצר! ושואג בקול. טוב. סוקרומלו. והחיה השנייה, אנחנו הולכים כמו סרטן. אז אנחנו נרד על ארבע הפוך. ישבן באוויר. ומתקדמים כמו סרטן. כל הכבוד. ולדאוג כל הזמן שהטוסיק באוויר. חיה שלישית זו חיה עם צוואר מאוד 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 ארוך. ג'יפה יפה. אבל איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מורידים את הידיים על הרצפה. ומרימים את הרגל לתקרה כאילו זה ממש ג'ירפה. מעולה, ועושים שלום. ומחליפים רגליים. ומחליפים. מחליפים. מחליפים. יפה. והחיה הרביעית זה צפרדע. אז כולם איתי מתכופפים למטה, וצריכים לקפוץ כמו צפרדע. הופה! הופה! מה, אתם ממש טובים. סוקרומלו. אחרי שאנחנו מכירים את החיות, נעשה משחק. אני אומר חיה, ואתם עושים אותה ביחד איתי. מוכנים? שלוש, ארבע, ו... ג'ירפה! סרטן! צפרדע! ג'ירפה! סרטן! ג'ירפה! סרטן! אריה! צפרדע! אריה! צפרדע! ג'ירפה! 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 צפרדע! טוב! אבל זה היה קלה קלות, כי עשיתם את זה איתי. בואו נראה אתכם עושים את זה בלעדיי. ו... כולם אריה. סרטן. ו... ג'ירפה. סרטן. ג'ירפה. צפרדע. אריה. סרטן. ג'ירפה. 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 צפרדע. אריה. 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 סרטן. ג'ירפה. מה, אתם ממש טובים? כל הכבוד! סוקרומלו. ואיך משתמשים בחיות בקפוארה? תסתכלו. כשאני מתקדם עם אריה וסרטן, אני מתקדם על הרצפה באריה, ועובר לסרטן. אני עושה אריה, ועובר לסרטן. וכך אני עושה התקדמות על הרצפה. כשאני עושה ג'ירפה, אני בעצם עושה עמידת ידיים. ג'ירפה רגל למעלה, הוא מחליף רגליים. הוא מחליף. הוא מחליף. וצפרדע זה למעשה הגנה. אם מגיעה התקפה, אנחנו עושים צפרדע. הגנה. בדיוק. וככה משתמשים בחיות בתוך תנועות הקפוארה. טוב. סוקרומלו. בשביל התרגיל הבא, אנחנו צריכים להביא מקל. אז אני לוקח מקל שיש לי כבר פה, וכל אחד יכול להביא מקל שיש לו בבית, או מקל מטטה, או לסדר מסלול עם נעליים, או עם איזה חבל, ולהניח על הרצפה. ועכשיו צריך להתקדם בהליכת חיות של קפוארה על המסלול. נתחיל מאריה. סרטן! ג'ירפה. הופה. להחליף. צפרדע. וואק וואק. וואק וואק.
וואק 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 וואק. ויש חיה קטנטנה, פצפונת, שעושה הכל אתם יודעים איזה חיה זאת? נכון, הדבורה. כי לוחמי הקפוע נלחמים בדיוק כמו הדבורים. רוצים להילחם איתי? קומו על הרגליים! יאה! אז כל הלוחמים נפרוס כנפיים לצדדים, ואנחנו הולכים לעוף כמו דבורים. מוכנים? להתחיל! לעוף! לוחמי הקפוארה נלחמים כמו דבורים, אם לא תתעסק איתנו גם אנחנו לא תוקפים. כיף קפוארה, כיף, כיף, פתוח, סגור. אז תזכרו, לוחמי הקפוארה נלחמים בדיוק כמו הדבורים. אנחנו לומדים לחימה כדי להגן על עצמנו, אבל אם לא תוקפים אותנו, אנחנו אף פעם לא תוקפים. אז הגענו לסוף השיעור, אבל אל תדאגו, ניפגש בשיעור הבא עם תנועת קפוארה חדשה. ביי, שישי וואו וואו. אז בוא נזכר מה למדנו ונתרגל. קוקונלה, בואי. וואו! כיף קפוארה. כיף, כיף, פתוח, סגור. בוא נעשה עכשיו את האריה. כיף קפוארה, יו! נעבור לסרטן. קומה, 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 חשוב שתמשיכו לתרגל את החיות. אריה, סרטן, ג'ירפה וצפרדע. כל הכבוד, שישי וואווה. שישי וואווה. קפוארה לומדים מהמאסטר. בואו נשחק קפוארה ונלמד תרגילים. בואו נתאמן קפוארה, גם אתם יכולים. אז כולם על הרגליים, כי עוד רגע מתחילים. חברים שלי פיתחו את המסע, כי בכל פרק נלמד תרגיל חדש לא מסובך. איך עומדים על הידיים, בועטים עם בלי ליבה, הולך קופצים אל השמיים עם גלגול גדול. בואו נשחק קפוארה ונלמד תרגילים. בואו נתאמן קפוארה, גם אתם יכולים. אז פיתחו את המסך, כי אנחנו...